בוקר מה טוב. מה שלומך? בסדר גמור. תגידי, בבקשה, את יכולה להגיד לנו מה הסיפור הזה עם הגנון הזה של מרב מיכאלי נגד גנץ, נגד הפוך וזה, ואל תגידי ואל תגיד לי ואל תלא תטיף לי, ואומר, מה זה? תראה, הממשלה הזו היא... היש ירי יותר גדול בנגמש, יותר קטן? לא משנה תחת איזה כותרת תשים את זה, הממשלה הזו היא מגוונת. יש בה לא מעט מתיחויות. איזה גיוון יש בין מרב מיכאלי לבני גנץ? כאילו, אני לא רואה פה איזה... הנה, אתה רואה בה בימים האחרונים. אבל בסוף כל אחד מהם מוסר במשרדו, כל אחד מהם יש לו את הסמכויות שלו. אני חושבת שטוב שאנחנו נתקדם, נפעל, גם אם יש חילוקי דעות. שר הביטחון פישל פה בסיפור הזה של לא לעדכן את עמיתיו בנושאים כל כך רגישים, כמו עמותות פלסטיניות, כמו בנייה בהתנחלויות, כמו כל מיני דברים כאלה? לטעמי לא. קודם כל, אנחנו לא מדברים על עמותות פלסטיניות, אנחנו מדברים על ארגוני טרור שמוצאים מחוץ לחוק על ידי שר הביטחון, הוא בר הסמכה לעשות את זה, כך היה בעבר, עשרות שנים, כך יהיה גם בעתיד. לגבי לא עדכן את המיטב, אנחנו הרי יודעים שמי שפתח בחקירה זה השב"כ, שעובד בחפוף לראש הממשלה, כך שראש הממשלה ודאי היה מעודכן. שר הביטחון מתואם בעניין הזה עם שר החוץ, שגם התבטא בנושא. שר המשפטים, פרקליט המדינה שאישר כן, את הדבר. כן, נראה שיש אידיליה כרגע ביניכם לבין לפיד. זה כאילו הפסקת אש. דיווחתי השבוע שלפיד נצר את נשקו, כמו שאומרים. ויש אידיליה שם יודע, בין המשכות. אתה יודע יותר ממני כנראה. אנחנו עובדים בצורה טובה עם שר החוץ יאיר לפיד. הקשר הוא בסך הכל קשר טוב. נכון שיש בין... מה עם מפלגת העבודה? כי שם הקרחצנים, שם הבעיות, שם התחושות, הרגישות אולי, רגישות היתר. אתם פותרים את זה איכשהו? את גם אמרת, נכון, צייץ משהו, מבולבלות, התבלבלתם, היה איזה סיפור כזה שהתחיל את המריבה. מי התחיל את המריבה? אני שואל, לא, יכול להיות. יש מתיחות, אני לא מכחישה, אבל אני אומרת שוב, זה בתוך ממשלה מגוונת שפועלת הרבה, הלילה הצלחנו להביא את תקציב המדינה מוכן לקריאה שנייה ושלישית, במליאת הכנסת, אז בסך הכל הדברים מתקדמים, קורים, אחרי תקיעות של הרבה מאוד זמן. אני חושבת שהיה נכון לו ההתבטאויות של השרה מיכאלי לא היו נאמרות לפני שהיא לומדת את החומר, לא בישיבת עשייה, ולא אתמול בטוויטר, אבל... ובכל זאת, גם לך היו ציוצים בטוויטר שכולנו היינו עדים להם, מבולבלות, האחד מהם זה היה אתמול, היה לפני כמה ימים, כמישהי לשעבר שהייתה בשבק, יש כאן איזשהו זלזול במרב מיכאלי. הרבה אולי לא יודעים, אבל מרב מיכאלי מבינה דבר או שניים בביטחון, היא יושבת בקבינט, בקבינט המדיני-ביטחוני, אתם לא מזלזלים בה? לא, אני חושבת שאין פה עניין של זלזול, אבל כן יש עניין של לעשות סדר על מה כל שר אחראי. זה בסדר גמור, 110 ימים אחרי שהממשלה הזו הוקמה, לעשות את תיאום הציפיות הזה. היה עדיף שזה היה נעשה אולי בארבע עיניים, או בין שמונה יושבי ראש המפלגות. ברגע שזה יוצא לטוויטר, אז כולם בחגיגה. אני מקווה שאנחנו באמת בשבועות הקרובים נצליח להגדיר את זה. בכל מקרה, שר הביטחון הוא בר הסמכה לנושאים עליהם אנחנו מצייצים. לא דיברנו על נושאים של משרדים אחרים. שר הביטחון פעל בעבר, פועל היום וימשיך לפעול גם בהמשך. בתחום סמכותו כך צריך להיות. הביטחון לפני הכל. בנייה בהתנחלויות זה באג'נדה שלך? אנחנו חושבים שצריך לאפשר לאנשים לחיות, קודם כל. יש את הבנייה בגושי ההתיישבות המוכרים, הידועים, החוקיים. אושרו גם יחידות בנייה לפלסטינים. צריך לדאוג לאיזשהו מרקם חיים מאוזן. יש פה ממש אג'נדה, אנחנו, זה נכון. לא בין השורות, זה השורות עצמן הקלות לפלסטינים, לא? מכיוון שאנחנו מבינים שתהליך מדיני לא יקרה בשבועות, חודשים הקרובים. ויחד עם זאת, גם אנחנו כאן וגם הפלסטינים כאן, אנחנו חושבים שצריך לאפשר לפלסטינים לחיות כמה שיותר טוב, עם פיתוח כלכלי, עם אפשרות לדיור, הוגן, סביר. זה טוב להם, וקודם כל זה טוב לנו, וככה אנחנו נמשיך להיות. תראי, כשאמרנו שאנחנו מפלגת מרכז, ואנשים חשבו שזה איזה מין אמצע, זה לא רק אמצע, זה אידיאולוגיה. זה אידיאולוגיה שאומרת, אנחנו פה, אנחנו חיים יחד, צריך לאפשר את זה. אנחנו לא מדברים על כותרות של שלום כלל אזורי או שלום עולמי. אנחנו עם רגליים על הקרקע, ביטחון לפני הכל. צריך לאפשר גם לשכנן. במקום שלום כלכלי, שלום נדלני? מה ההבדל? אני לא יודעת, אולי באמת אין הבדל. אני חושבת שנכון יהיה גם לאפשר להם ברמת הפרט לבנות, לחיות כבני אדם, כמו שכולנו רוצים את הבית שלנו, וגם השקעות כלכליות, בהחלט. גם מדינת ישראל תרוויח מזה, זה הדבר הנכון. טוב, תקציב עובר? כן. עובר. ממשלה נשארת על כנה? כן. הרוטציה תהיה?
תראי, מוקדם עוד להגיד. איפה המומחה למומחים לשפת הגוף שלנו? אני לא... לא, לא, אני באמת לא יודעת להתנבא. זה עוד הרבה מאוד זמן, זה עוד שנתיים. אני, בתפיסה שלי, הממשלה הזו תמלא את ימיה. פשוט זה הדבר שנכון לרוב השותפים. אנחנו לפני 120 ימים קיבלנו החלטה. בני גנץ היה יכול להיות ראש ממשלה לפני 120 ימים. ויתרנו על האופציה הזו כדי שהממשלה הזו באמת תקום. באמת ויתר על זה? הוא רוצה להיות ראש ממשלה, אני הייתי רוצה שהוא יהיה ראש ממשלה, אבל כל דבר בעיתו. החלטנו לפני 120 ימים, אחר כך שאלתם אותנו, יהיה תקציב? אמרנו, יהיה תקציב. עכשיו אתם מבינים שיהיה תקציב? הוא מוכן להיות שר, לא צריך לשאול את זה אותך, צריך לשאול אותו, אבל הוא מוכן להיות שר של בממשלה בראשות יאיר לפיד? זה כרגע התוכנית, אם אכן הרוטציה תגיע, אבל אני לא חושבת ש... תראי, אנחנו חיים במציאות פוליטית, ביטחונית, מדינית, מאוד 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 דינמית. אנחנו מרוכזים כרגע באמת בתקציב, אני אחרי 3 לילות ללא שינה, שמחה על זה, שמחה על הזכות שיש לי להיות חברה בוועדת כספים. יהיו לנו עוד הרבה אתגרים, ומפלגת כחול לבן כמי שנמצאת באמצע, כנראה תמשיך לחטוף גם מימין, גם משמאל, אנחנו לא מתרגשים מזה. אני מקווה שהממשלה הזאת תחזיק מעמד, יש לנו עוד הרבה תוכניות, עוד הרבה דברים לעשות אגב, ביחד. אגב, אם אתם מדברים על אותם ארגוני טרור, גם הורוביץ וגם מיכאל נפגשו עם ראש השבק. טוב שכך. כדי לקבל עדכון על הדבר הזה. נחה דעתך שבעצם הם הבינו שהם טעו, את חושבת? אני לא יודעת לדברר אותם, אבל אני חושבת שאחרי שהפגישות האלה, הלהבות הונמכו, אני חושבת שהיה עדיף שהם היו נפגשים איתו מיד כשהם הבינו שקרה מה שקרה. ורק אחר כך מתבטאים. זה קרה הפוך, לא נורא, מתקדמים, ממשיכים. יפה. טוב, בהצלחה, את ח"כית חדשה, נכון? כבר קדנציה שנייה? קדנציה שנייה. הקדנציה של היום, לא, חדשה במובן של פעם ראשונה עבודה ממשית בפרלמנט, בעבודה, בכנסת, זה עכשיו. אפילו עוד לא, כי אתה יודע, אנחנו עוד סביב הקמת הממשלה והתקציב, אבל מתחילים. אוקיי, נשים לב אלייך, אני כבר חושב ששמעתי כמה נאומים טובים שלך. תודה רבה לך. תודה לכם, יום טוב.